חוזרים בשמחה, חוזרים בשמחה לעסוק בשמחה. אז השיעור הזה הוא לעילוי נשמתה של אמא של לימור, מרים מירי בת ישעיהו, ולעילוי נשמת זלמן בן מירב, ולעילוי נשמת הרב צוקרמן, ולעילוי נשמת כל הנשמות שצריכות, הזכרנו כאן, שצריכות עלייה. יום הולדת, אחף מערכת שלך. זה השבוע הבא. לפני שאנחנו מתחילים לראות את השיעור היום בתניה, ניסים בן הנושא של השמחה שבו אנחנו עוסקים הוא קשור באופן מיוחד לפרשה של השבוע, והוא קשור באופן מיוחד לנשים. אז לפני שנראה מה האדמו"ר הזקן מלמד אותנו בתניה היום בקשר לזה, רק נקודה קצרה, כי זה נושא ארוך ורחב, אבל נקודה קצרה ממה שמוסבר בחסידות בקשר לשרה. שרה. הפרשה של השבוע, פרשת חיי שרה, מתחילה בפסוק ויהיו חיי שרה, ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים. שרה חייתה 127 שנים, 2 חיי שרה. הזוהר אומר דבר מאוד מעניין. הזוהר בעצם אומר שיש תהליך שהתחיל 2000 שנה קודם לכן והסתיים אצל שרה. הוא אומר שחווה, חווה נדבקה יש לי, תודה. חווה באה לעולם ונדבקה בנחש. אנחנו יודעים שהנחש בא על חווה, הוא בעל אותה. ונדבקה בזוהמה, נדבק בלכלוך. נוח, זה השלב השני בתהליך. אצל נוח כתוב וישקר, הוא השתכר. ובאה שרה, שרה ירדה למצרים ועלתה ממצרים. ככה הזוהר אומר. דברים סתומים. מה הקשר בין חווה לבין נוח לבין שרה, בין החטא של חווה לבין השתייה של נוח לבין העלייה של שרה. הרבי הרש"ב, שהשבוע יום ההולדת שלו, מסביר את הדברים בצורה מאוד מעניינת, ויש בזה נקודה מאוד מאוד עמוקה בעבודה של כל אחד. הוא אומר שהחטא של חווה היה חטא ההרגשה. הרגישה. היא ראתה את הפרי, מתוק הפרי, תאווה לעיניים. זה יצר אצלה הרגשה, היא הרגישה את עצמה, ולכן, בגלל שהיא הרגישה את עצמה, זאת אומרת, היא חיפשה את הסיפוק שלה, את המאוויים שלה, את הרצונות שלה, היא חטאה, היא נפלה בחטא עץ הדת. נוח רצה לתקן את החטא של חווה. מה הוא עשה? הוא השתכר. שכרות זה בדיוק ההפך מההרגשה. בן אדם כביכול מתבטל, מאבד את המציאות שלו. אבל באיזה אופן הוא מתבטל כאשר הוא שיקור? הוא מתבטל באופן שלילי. זה לא ביטול מתוקן של המציאות, זה ביטול מעוות של המציאות האישית. להשתכר זה לא נקרא להפוך להיות ביטול. באה שרה, ושרה תקנה את החטא. היא יורדת למצרים, והיא עולה למצרים, והיא נשארת אותו דבר. שום דבר לא מזיז אצלה. אומר הרבי, מה הייתה הנקודה אצל שרה בעבודה הפנימית שלה? אז כמו שאנחנו מדברים בשיעורים האחרונים, עבודת השם צריכה להיות בשמחה.
הסברנו באריכות למה זה נדרש ולמה זה נצרך. ביחד עם זה כתוב, עבדו את השם בשמחה וגילו ברעדה. הגילה צריכה להיות ברעדה, יש גם תחושה של פחד, של יראה. ולמה? למה צריך גם כן את היראה? כשבן אדם שמח, הרבה פעמים השמחה יכולה להביא להתפרצות של אמוציות, של רגשות לאו דווקא רצויים. שמחה נותנת הרבה מקום למציאות האישית שלי. ולכן יכול להסתעף ממנה גם כן דברים בלתי רצויים, כמו שהיה במובן מסוים אצל חווה, כמו שהיה במובן מסוים גם כן אצל נוח. אצל שרה לעומת זאת, אומר הרבי, הבסיס לשמחה שלה היה הביטול. שמחה שלא נובעת ממקום של גאווה, אלא ממקום של ביטול. ולפי זה הרבי מסביר, יש פסוק שאומר, יש פסוק שאומר, ויאספו ענבים בהשם שמחה. הענבים, אלה שהם בענבה, מוסיפים שמחה. שואל הרבי, לכאורה, ענבה ושמחה זה לא הולך ביחד. איך אנחנו מדמיינים בן אדם שהוא ענב? הוא כזה מקובץ, הוא שפל, הוא לא מרגיש את עצמו. שמחה זה לכאורה רגש, תודה רבה. לכאורה שמחה זה רגש אחר לגמרי, רגש שבדיוק הפוך. לא, ענב יכול להיות בן אדם שמאוד טוב לו. כל כך מסופק מבפנים שהוא לא חייב להבין את זה, טוב לו. זו השמחה האמיתית שלו. אומר רבי דבר מדהים, על אותו רעיון, אבל רבי מפתח אותו יותר. רבי אומר שיש לבן אדם שתי סיבות שבגללם הוא לא שמח. בגדול. הסיבה הראשונה, אני לא שמח, כי אני לא מעריך את מה שיש לי. או במילים אחרות, מה שיש לי הוא מובן מאליו. תחשבו, הכי קל לראות דברים הרבה פעמים במערכת יחסים זוגית. כשכל אחד לוקח את מה שהשני נותן לו כמובן מאליו, אין שמחה. ומצד שני, יש תמיד ציפייה לעוד, מגיע לי יותר. אצל מי שיש לו גאווה, אצל מי שיש לו ישות, מי שיש בו אגו מנופח, שני המוטיבים האלה הם מאוד עוצמתיים, כי כל דבר מגיע לו, וכל דבר הוא בעצם מצפה להרבה יותר מזה. הוא אף פעם לא שמח. לכן הרבי מביא במאמר שהנחש הוא תמיד עצוב. לכאורה הנחש היה צריך להיות החיה הכי שמחה. כי הנחש הרי בכל דבר הוא תואם טעם של אפר, ואפר יש בלי סוף. הוא היה צריך להיות תמיד שמח, אבל למה הוא לא שמח? כי הנחש מסמל את רגש הישות, את הגאווה. כשיש רגש של גאווה אין שמחה. הענב לעומת זאת זה בדיוק הקצה השני. הענב, מוסבר בחסידות, זה לא זה שלא יודע את המעלות שלו. הענב מכיר את המעלות שלו, הוא לא שקרן, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. משה רבינו לא אמר אני לא שווה כלום, זה שקר, זה לא ענבה. ענבה זה האמירה אני יודע את המעלות שלי, ויחד עם זה אני מכיר בזה שזה מתנת הקל, קיבלתי את זה מלמעלה. הענב, שני המוטיבים האלה הם לא קיימים אצלו. על מה שהוא מקבל, הוא אומר תודה רבה, לא מגיע לי. הוא אף פעם לא חושב שמגיע לו יותר. ולכן הענבה היא דווקא השמחה היא דווקא אצל הענב, ויאספו ענבים בהשם שמחה. וזה השמחה האמיתית, שמחה שהיא לא מלווה בהרגשה של ישות, של אגו מנופח, אלא הפוך, שמחה שיש בה ביטול, שמחה שמושתתת על ביטול, שמחה שנובעת מהביטול הקדוש ברוך הוא. וזה, אומר הרבי, זה היה בשלמות אצל שרה. ולכן שרה תקנה את חטא עץ הדעת. חטא עץ הדעת פגע באדם ובעולם, ואת התיקון מי שהצליחה להביא זו דווקא שרה. למה דווקא שרה? אומר הרבי, כי שרה זה בחינת מלכות, וזה אישה, אישה זה בחינת מלכות. מלכות זה סמל לביטול, לכן דוד המלך שהוא שיא הביטול, אם לא שיוויתי ודוממתי כמו דומם, זה קשור לספירת המלכות. לכן היות ששרה היא מלכות ומלכות היא עניינה וביטול, לכן היא יכולה בעצם להביא את השמחה למקום מתוקן. לא כמו נוח ולא כמו חווה שהשמחה הלכה לאו דווקא למקום מתוקן אלא למקום של ישות, שרה מצליחה להביא את השמחה למקום מתוקן. ולכן איך היא קוראת לבן שלה? יצחק, צחוק, שמחה. אז זה בקשר לפרשה של השבוע לשרה. עכשיו ניגש בתניא. שאלה. נתני?
שאלה. אתה אמרת שרה דרך זה תיקנה את המעשה של חווה ושל נוח. אז נמצא תיקון, למה אנחנו עדיין ממשיכים לשלם כמה שאני מבינה? כתוב שהתיקון המושלם בחטא עץ הדעת היה במתן תורה, ובחטא העגל החזירו שוב את הזוהמה. ועוד לא בא אף אחד שיתקן את זה? אנחנו עדיין עובדים על זה. טוב, אנחנו בתניא, פרק כ"ו. בסדר, יש. עמוד למ"ג, 66. כן. פרק כ"ו. עמוד למ"ג בפרק כ"ו. טוב, מה למדנו עד עכשיו? לפני שאנחנו... סליחה. נכון. כל התניא זה י' כ' ו'. מה למדנו עד עכשיו? אנחנו התחלנו מתחילת פרק כ"ו לעסוק בנושא של השמחה. וכמו שהרבי אמר לנו בהתחלה, שהדבר הראשון, ההפרעה הראשונה בדרך של האדם לעבוד את הקדוש ברוך הוא, האבן נגף, המכשול הגדול ביותר בדרך, זה העצבות. אמרנו, עצבות היא מביאה, גורמת לאדם לשקוע כלפי מטה, מביאה את הלב שלו להיות אטום, וגורמת לו לכך שהוא לא יוכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא כפי שצריך להיות. וכדי להמחיש את הנקודה הזאת, אז הרבי ישתמש במשל. זוכרות את המשל? לא, עם שני אנשים שמתאבקים. כן. שני אנשים מתאבקים, נאבקים אחד בשני. יכול להיות שאחד הוא מאוד חזק, והשני הרבה פחות ממנו. מי ינצח? הזריז, השמח, מי שיש בו חיים. מי שהוא אומנם יותר חזק, אבל הוא בכבדות, בעצלות, כבד, הוא לא ינצח. אומר הרבי אותו דבר, הנפש האלוקית היא הרבה יותר חזקה, היא הרבה יותר עוצמתית. יש בה כוחות, אבל אם הנפש האלוקית תהיה בתנועה של כבדות, שום דבר לא יעזור, הנפש הבהמית תנצח אותה. ולכן הדבר הראשון שבן אדם צריך לדעת זה את העצבות להוציא לגמרי, אין לה מקום. היא אסורה, באיסור חמור, לגמרי להוציא אותה, ורק אז יש לנו את האפשרות באמת לנצח במלחמה. יש אגדה על מלך שהיה מאוד חולה, והרופאים לא הצליחו למצוא רפואה למחלות שלו, עד שהגיע יועץ שאמר שאם ילבישו למלך חולצה של בן אדם ששמח באמת, סיפרתי כבר? לא. מכירות? לא. אגדה מוכרת. אז אני אחזור עליה. אם ילבישו לו חולצה של בן אדם שהוא שמח באמת, המלך יבריא. יצאו השליחים לחפש חולצה של מישהו ששמח באמת. יצאו לדרך, פגשו מישהו, ראו אותו שר, שמח, שאלו אותו, אתה שמח? כן, באמת, כן, שום דבר לא מטריד לך. האמת, יש לי איזשהו חור בחשבון, במאזן. הולכים לחפש מישהו נוסף, אתה שמח? כן, באמת, כן. האמת, יש משהו ש... וככה, והם מסתובבים כבר תקופה ארוכה, והם לא מוצאים, רגע לפני שהם מתייאשים, הם עוברים ביער בדרך חזרה, והם שומעים מישהו שר ומזמר בקולי קולות, הם ניגשים אליו, אתה שמח? כן, באמת, כן. שום דבר לא מטריד אותך, שום דבר. אפשר את החולצה שלך? הוא אומר, אין לי חולצה. זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. דיברנו באריכות מה עושים כשיש דברים שמפריעים, כשיש טרדות, כשיש בעיות. אמרנו שיש שני סוגים של בעיות. יש בעיות קלות, שבינינו הן גדולות. גם איתם צריך להתמודד. ויש בעיות שהן באמת בעיות חמורות. אמרנו שזה בנים, בני חיי ומזוני. בנים, חיי זה היה
בריאות, חיים, ומזוני פרנסה. ששלושת הדברים האלה זה דברים מהותיים, זה דברים כבדי משקל, שכשבן אדם חס ושלום נפגע באחד משלושת הדברים האלה, קשה מאוד מאוד להיות בשמחה. איך אפשר להיות בשמחה? גם כאשר יש לבן אדם הפרעה באחד משלושת הדברים האלה. ודיברנו בשיעור הקודם באריכות, בנים, כשהוא נפגע חס ושלום. ילדים, בריאות ופרנסה. אז הרבי הסביר לנו בשיעור הקודם באריכות גדולה, שבן אדם צריך לדעת שלמעלה הכל הוא טוב. הקדוש ברוך הוא לא נותן לבן אדם רע, אין רע יורד מלמעלה. ואדרבה אמרנו, דווקא מה שנראה לעיניים שלנו כלא טוב, דווקא שם טמון הטוב היותר גדול. הבאנו את המשל מבן אדם שמסתכל על השמש. אם אני מסתכל על השמש, מה אני אקבל בעיניים? שחור, חושך. למה? זה אור כל כך גדול שאין לי את הכלים להכיל אותו. זאת אומרת, מלמעלה זה אור. לי אין את הכלים להכיל את זה, זה נראה בעיניי כחושך. הקדוש ברוך הוא מלמעלה משפיע רק טוב. אין מלמעלה רע, אין רע יורד מלמעלה. הקדוש ברוך הוא טוב ותכלית הטוב, וטבע הטוב הוא להיטיב. אז מצד הקדוש ברוך הוא הכל טוב. אלא מה? יש מצבים כאלה שבהם אין לי את הכלי להכיל ולקלוט את הטובה שהקדוש ברוך הוא משפיע. אז איך זה נראה בעיניי? זה נראה בעיניי כרע, כייסורים, אבל האמת שזה טוב. אומר הרבי, כאשר אני לא מסתכל על המעטפת, אלא אני מסתכל, על הפנימיות, אני רואה את הטוב שקיים בזה. אז אני זוכה לקצת השמש בגבורתו. הקדוש ברוך הוא חושף לי את הפנימיות, את האור האלוקי הפנימי, שבדרך כלל אי אפשר להיחשף אליו. הוא דורש איזשהו מעטפת, איזשהו נרתיק כדי להיחשף אליו. אבל אותו אחד שהוא מצליח כן לראות את הפנימיות, הקדוש ברוך הוא יגלה לו את הפנימיות. זה היה השיעור הקודם. בסדר? ברור עד כאן? היום אנחנו עוברים לדבר על סוג נוסף, אחר לגמרי, של טרדות, של דברים שיכולים להביא את האדם לעצבות. יש למישהי רעיון? טוב. שאדם לא מגיע למה שהוא רוצה. באיזה תחום? כל דבר, יש הרבה ציפיות. עד עכשיו הנושא היה דברים גשמיים. מה קורה כאשר יש לבן אדם הפרעות גשמיות? אז פה הרבה יותר קל לנו להבין שההפרעות הגשמיות האלה זה בעצם מכשולים. זה בעצם משהו שבא לאתגר אותנו, משהו שבא כדי לגלות אצלנו משהו שלפני כן לא היה בגילוי. והמטרה שלנו היא באמת, להתמודד עם אותו קושי, להתגבר עליו ולהתמקד בשמחה. והיום אנחנו עוברים לדבר על הפרעות רוחניות. מה יעשה בן אדם שיש לו עצבות לא בגלל החשבון בנק, לא בגלל חס ושלום עניינים של בריאות, לא בגלל בנים, משהו אחר לגמרי. הוא עצוב כי הוא עשה עבירות, הוא עצוב כי הוא פגע במישהו, הוא עצוב כי הוא במצב רוחני לא טוב. פה לכאורה הרבה יותר קשה לקבל את זה ולהבין את זה, שזה משהו שצריך לגמרי לוותר עליו. נכון? כן, כי פסיכולוגית אתה חושב, זה כאילו טוב להיות עצוב על דברים רעים שאתה עושה. בדיוק, נכון. אומר הרבי, מתי העצבות הזאת באה? אז היא יכולה לבוא באופן כללי בשני זמנים שונים. אם היא באה כשאנחנו באמצע עבודת השם, בן אדם מתפלל, לומד תורה, באה לו העצבות. ודאי שכרגע זה לא זמן להיות עצוב, ולמה? כי עבודת השם איך היא צריכה להיעשות? עבדו את השם בשמחה. אז זה דבר ברור, שאם העצבות הזאת נופלת לי באמצע הזמן של עבודת השם, לימוד תורה, תפילה, עזרה לזולת, בטח ובטח שכרגע זה לא הזמן המתאים. מה קורה אבל אם אותה עצבות באה לי כשאני באמצע, אני עושה הליכה, אני בעבודה, סתם יושב בבית קפה עם חברים? מה אני עושה איתה עכשיו?
למה? אולי זה בסדר. אולי זה בסדר, אולי זה טוב. אולי בגלל שהיא באה בספונטנית ובשליטה. יפה. אז מה? אז מה אם היא באה בספונטנית? עצבות. לא, דווקא דיכאון זה כבר פונקציה שבאה אחרי העצבות. עצבות. פתאום עולה לי בראש איזשהו מעשה לא טוב שעשיתי. פתאום עולה לי בראש התנהגות לא טובה שלי, וזה באמת מעציב. זו עצבות שאין בה תועלת. היא לא מניעה אותך, משהו כזה. היא סתם גורמת לך להיות נדיב, וזהו. לא, למה משהו... מה התועלת? התועלת זה שבסופו של דבר, העצבות הזו, ואני רואה את זה אצל הרבה אנשים, זה מה שמקרב אותם יותר לשם. הם מתקרבים יותר לשם דרך הייאוש, דרך העצבות. דרך הייאוש או דרך העצבות? אנחנו מעבדים עכשיו על העצבות, אז על העצבות זה מקרב אותם לקדוש ברוך הוא. הם מחפשים עוד משהו, הרי מה שהם קיבלו ומקבלים עד היום זה כנראה לא מספק להם אותם, אז הם מחפשים עוד משהו. זה כן מקרב אותם לקדוש ברוך הוא. דרך כלל רגשות אשם לפי דעתי. רגשות אשם. זה גורם להם, אם יש עצבות זה כתוצאה שעשו משהו את ההפוך ממה שהיו אמורים לעשות. אז בדרך מסוימת, לא יודעת באיזה שלב, אותו בן אדם יוכל לחזור וכן לעשות תשובה, והדרך שתקרא לזה, גם אם הוא דתי או לא דתי, גם אם הוא שומר מצוות או לא שומר מצוות, הוא יעשה תשובה, כי בדרך שהוא נמצא בו, במקום שהוא נמצא בו, במקום מאוד לא נוח להיות בו, ההישרדות יגרום לו לעשות שינוי. ומה, הוא לא יכול לעשות את זה בשמחה? אותו דבר? אם הוא יודע שצריך לחיות בשמחה ושכך צריך להיות, והוא לומד, הוא יעשה את זה, אבל ניקח בן אדם שהוא לא יודע שצריך לחיות בשמחה. מה הוא יעשה? הוא יחפש פתרונות בכל דרך. ובסופו של דבר אני רואה שאנשים בסוף פונים אל הקדוש ברוך הוא. בסוף מחפשים תשובות אצל הקדוש ברוך הוא. אז באמת, שיש שני סוגים. יש דבר מאוד מעניין. יש במקורות, בדברי חז"ל, יש הרבה ביטויים על כל מיני בת קול. יש בת קול שיוצאת ואומרת, אוי להם לבנים לעלבונה של תורה. יש בת קול שאומרת, בת קול זה קול רוחני שקורה בעולמות עליונים. יש כל מיני בת קול, בנות קול כאלה שיוצאות. זה כמו נבואה כזה. והשאלה היא, מה התועלת? אני אף פעם לא שמעתי בת קול, לא יודע מי פה כן שמע, אולי יש כאלה, אבל רובנו לא שמענו את אותה בת קול, ואם כן, נשאלת השאלה, מה התועלת מאותה בת קול שקורית בשמיים ואף אחד לא שומע אותה? יפה. יפה, אז מוסבר בחסידות כך, כתוב בספר דניאל, כתוב, וראיתי אני דניאל את המחזה. דניאל רואה איזה מחזה, איזושהי התגלות אלוקית, והאנשים אשר איתי לא ראו, הם לא רואים את המחזה, אבל אימה גדולה נפלה עליהם. הם לא ראו שום דבר, אבל הם נבהלו. אנשים שאיתו זה חנניה, מישאל ועזריה. שואלת הגמרא, וכי מאחר דלא חזו, מה יבעיתו? אם הם לא ראו, למה הם נבהלו? הוא ראה, הוא נבהל. הם לא ראו, ממה הם נבהלו? אומרת הגמרא, אף על גב דאיהו לא חזו, מזלה יוחזו. למרות שהם לא ראו, המזל שלהם ראה. מה זה המזל שלהם? מוסבר בחסידות שהנשמה שנמצאת בתוך הגוף היא חלק קטן מהנשמה שלנו. הגוף שלנו הוא לא כלי להכיל את הנשמה כולה. עיקר הנשמה הוא נמצא למעלה בעולמות העליונים. זה נקרא בלשון של החסידות מזל. למה זה מזל? נזילה, טפטוף. העיקר של הנשמה מלווה אותנו מלמעלה ומטפטף לנו. הנשמה שלמעלה היא שומעת את הבת קול. היא מטפטפת אלינו. מה היא מטפטפת אלינו? בן אדם הולך ברחוב, וסתם ככה, בלי שום סיבה, פתאום יש בו איזשהו רגע של התעוררות. מאיפה זה בא לו? הנשמה שלמעלה שמעה את הבת קול. היא התעוררה. היא הזילה, היא גרמה, נזילה, התעוררות אצל הנשמה שלמטה, הבן אדם מתעורר. מה אתה מתכוון להתעורר? כן, רצון להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה נקרא להתעורר.
מה שהרמב"ם אומר, אורו ישנים משנתכם ונרדמים הקיצו מתרדמתכם. אומר, אלו השוגים באבלי הזמן, אנחנו ישנים בעמידה, אנחנו חיים של שינה, פתאום יש התעוררות. הרב, זה יכול להיות גם שמישהו אחר מתפלל על מישהו, ואז זה שהתפללו עליו פתאום מרגיש התעוררות. גם יכול להיות, אבל פה אנחנו... שבוע עם חברה. יכול להיות. בשעה שהתפללתי עליה, בדיוק באותה שעה, היא התפללה עליי, ואמרתי לה, התפללתי עליך בקבר רחל בשעה 2, אמרתי, לא נורמן, קראתי את השמיים עלייך בשעה 2 יום שישי. באיזה קטע זה? יכול להיות, יש כל מיני סיבות, אבל אחת מהסיבות שגורמות לבן אדם להתעורר, זה הבת קול הזאת שהמזל, הנשמה שלמעלה שומעת. מה קורה כאשר יש את אותה התעוררות? נכון שלפעמים זה יכול לבוא עם רגש של עצבות, אבל העצבות פה היא לא עצבות של שקיעה, היא לא עצבות של דכדוך, היא לא עצבות של דיכאון, של ירידה למטה. זו עצבות שהיא תמיד עם הפנים קדימה, אל העשייה, אל השינוי, אל העבודה. כמו שאמרנו, מה ההבדל בין עצבות למרירות? חסידים אומרים שאחרי עצבות הולכים לישון ואחרי מרירות הולכים לעבוד. יש רגש כזה, שאומנם רגש, מה שנקרא בקבלה, שייך לקו השמאל, הקו של הגבורה, אבל הרגש הזה יש בו חיים, יש בו התעוררות שמביאה אותי לעשות, לשנות, להתקדם, להשתפר, להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה רגש מבורך. אבל הרבה פעמים העצבות באה ממקום בדיוק הפוך, של שקיעה, של ירידה למטה, של דיכאון. וזו העצבות שעליה הרבי הולך לדבר היום ולהגיד לנו שהיא מושללת לחלוטין, וכדי שנבין למה היא מושללת לחלוטין, הוא קודם כל רוצה להסביר לנו מאיפה היא באה. וכאן בעצם הרבי חושף טריק של היצר הרע, של הנפש הבהמית. יש פתגם חסידי מאוד מאוד מפורסם, מאוד מאוד חשוב, הכל חשוב, אבל מאוד מאוד פרקטי שכדאי וחשוב להשתמש בו. הוא אומר ככה: הוא אומר, היצר הרע נקרא נפש הבהמית. איך אנחנו מדמיינים בהמה? טמבל, בוק, טיפש. אבל לא מפני שהוא בהמה דווקא, כי לפעמים הוא שואל, פיקח שבחיות. אל תמעיט בערכו של היצר הרע, הוא חכם גדול. וצריכים לחוכמה מרובה להבין תחבולותיו. כדי להבין את התכסיסים של היצר הרע, צריך להיות חכם גדול. ולפעמים הוא מתלבש, הוא מתחפש בלבוש צדיק, תמים, ענב ובעל מידות טובות. זה לא, היצר הרע זה לא מפלצת, כן? האדמו"ר הזקן פעם אמר שעשיו היה לבוש עם שטריימל ועם מעיל ממשי. אנחנו מדמיינים את עשיו, איזה בריון, מלא קעקועים. הוא לא, הוא היה נראה כמו אברך מבני ברק. בכל אחד ואחד הנפש הבהמית שלו היא לפי מהותו הפרטי. ויש אשר מתעורר חשק גדול ללמוד חסידות. זה דבר טוב או לא טוב? מעולה. או להתבונן היטב באיזה השכלה, זה טוב או לא טוב? מצוין. ובאמת, הנה זהו רק הצעת היצר ומתחבולות נפש הבהמית למנוע מעבודת התפילה וכדומה. או מאשתו שהיא שלחה אותו לזרוק את הזרע. הפוך, בשיעור נשים צריך לדבר על הדוגמאות על הגברים. אז זה מה שאני לא, אומרת. אני אומר, איפה הנשים צריכות לעשות בשביל הגברים? בשיעור גברים צריך להגיד להם, מכירים את הסיפור, היה פעם חסיד שאשתו שלחה אותו לקנות בקבוק שמן. אז הוא יצא לקנות בקבוק שמן, רב שמואל מונקס יצא לקנות בקבוק שמן, ואיך שהוא יוצא לרחוב, הוא רואה עגלה של חסידים נוסעת לרבי. בלי לחשוב פעמיים, קפץ על העגלה. נסע לרבי, היה אצל הרבי חצי שנה או תקופת זמן לא קצרה. אחרי חצי שנה הוא נזכר, וואלה, אשתי שלחה אותי לקנות בקבוק שמן. אז הוא ישר חזר הביתה, הלך למכולת, קנה בקבוק שמן, רץ, להביא אותה לאשתו, הבקבוק שמן נשבר והוא החליק. הוא אומר לאשתו, את רואה מה קורה כשממהרים? אומר הרבי, הוא נקות אי כללה, תחזיק את הכלל הזה בידך וזכור אותו תמיד. כשאתה רוצה לדעת מה מגיע מאיזה צד, זאת אומרת, הבנו שהיצר הרע זה לא רק לרצוח, להרוג, זה יכול להיות דברים הכי טובים. אבל הכל שאלה
מה על חשבון מה? אומר הרבי, איך תדע מה מגיע מאיפה? הוא אומר, כל דבר המועיל או מביא לעבודה בפועל, הנה כל מניעה שתהיה לדבר זה, אפילו אם המניעה היא מדבר יותר נעלה, הוא רק מתחבולותיה של הנפש הבהמית. לא הבנתי. המבחן, כל דבר שמעכב אותך, מונע ממך מלעשות, אוקיי. זה מהנפש הבהמית. וסיים הרבי ואומר, עד אז לא ידעתי שתיתכן נפש בהמי בלבוש דתי, שלא לדבר על לבוש חסידי. זאת אומרת שהיצר הרע הרבה פעמים משתמש בכלים לכאורה חיוביים, אבל הוא מתחמן אותנו. הוא בא עלינו בהפוכה. הוא רוצה להביא אותנו בסופו של דבר למקום לא טוב. בואו נראה קטע מאוד מעניין מהבעל שם טוב הקדוש, בדפים שיש לכם. לפעמים מטעה היצר הרע לאדם ואומר לו שעבר עבירה גדולה, אף על פי שאינו אלא חומרה בעלמא. הוא לוקח איזשהו בן אדם פספס בהידור, במשהו שהוא לא סוף העולם. בסדר, הוא היה צריך לעשות אותו, אבל זה לא סוף העולם. והיצר הרע בא ואומר, וואו, אתה חתיכת בעל עבירה אתה, איזה פשלה הייתה לך. או שאינה עבירה כלל. וכוונתו שיהיה האדם בעצבות מכוח זה, ויבוטל בעצבותו מעבודת הבורא יתברך. וצריך האדם להבין הרמאות הזה, ויאמר ליצר הרע, איני משגיח על החומרה שאתה אומר לי, שכוונתך לבטלני מעבודתו יתברך, ושקר אתה דובר. וגם אם הוא באמת קצת חטא, ככה הבן אדם בעצם מנהל דו-שיח, דיאלוג עם היצר הרע, הוא אומר לו, גם אם הוא באמת קצת חטא, יותר ינחת לבוראי, שלא אשגיח על החומרה שאתה אומר לי, לגרום לי עצבות בעבודתו. אדרבה, אעבוד אותו בשמחה, כי זהו כלל גדול. כי אין כוונתי בעבודה לצורך עצמי, רק לעשות נחת רוח לפניו יתברך, ואם כן אף שלא אשגיח על החומרה שאתה אומר, לא יקפיד הבורא עליי. וזהו כלל גדול בעבודת הבורא יתברך, שיזהר מעצבות כל מה שיוכל. מה היצר הרע? ליצר הרע יש מטרה אחת. כבר הזכרנו את הפתגם של רבי אהרון מקלין, הוא אומר, העצבות היא לא עבירה, אבל היא הפתח לכל העבירות. למה? מה קורה לבן אדם כשהוא בעצבות? אז בדרך כלל העצבות יכולה לפתח אצל האדם שני רגשות שונים. יש רגש אחד שבן אדם אומר, נכשלתי בעבירה. היות שנכשלתי בעבירה, הבן אדם, תלוי בטבע של בן אדם, אבל יש אנשים שהם תמיד שואפים לשלימות, פרפקציוניסטים, רוצים תמיד להגיע אל הטוב ביותר. בא יצר הרע, אומר לבן אדם, אתה כבר נכשלת, מושלם אתה לא. אז כבר די, תתייאש, שחרר האחיזה ותתרסק. אצל אנשים זה לא ככה, אפשר לקנות בגדים. מה? אצל אנשים זה לא שנייה, זה השלב הבא, אנחנו נגיע לשלב הזה. זאת אומרת, הרבה פעמים העצבות מביאה את הבן אדם לייאוש, לוויתור. אם נכשלתי, לא הצלחתי, אז כבר שום דבר לא שווה. אני מוותר על הכל. זה רגש אחד שיכול להתפתח אצל האדם כתוצאה מהעצבות. נכון, יפה, דוגמה מצוינת, יפה. לא, היא אומרת, בן אדם עושה דיאטה, אכל, ירד על סופגניה, אמר די, כבר הדיאטה נשברה. עכשיו אפשר... עכשיו כן, כן. זה... הכל או לא כלום. וזה... זאת מדרגה. זה באמת אנשים, כמו שהרבי הרש"ב אומר, לא הרבי הרש"ב, אולי הרבי עצמר צדק, אבל הוא מתאר טיפוס בן אדם כזה, שהוא באמת בן אדם, יש לו חשיבות עצמית מופרזת, ומילא הוא אומר לעצמו, אם לא הצלחתי, אם לא הגעתי לטופ, אז יש, אומרים שפעם היה בחור שהגיע לרב שלו בישיבה, אמר לרב שלו, אתה חושב שאתה מתעסק עם, אני בחור ירוד, נמוך, בצורה, אתה לא מכיר אנשים כאלה, המצב הרוחני שלי, זה לא מה שאתה חושב. אמר לו הרב,
אמר לו, תשמע, אתה רוצה להיות מיוחד. ראית שאתה לא מצליח להיות מיוחד לחיוב, אתה מנסה להגיד שאתה מיוחד לשלילה. תדע לך שאתה לא מיוחד לפה ואתה לא מיוחד לשם. אתה סתם בחור פשוט. יש אנשים כאלה שהם מחפשים להיות תמיד בטוב, וכשהם לא מצליחים, אז כבר, כאילו, זה או הכל או כלום. אז היצר הרע מביא את הבן אדם לעצבות, מפתח אצלו את ההרגשה הזאת, כדי שהוא יוותר על הכל, כדי שהוא ירד וידרדר עד למטה. זה מקום אחד שהעצבות יכולה להביא בן אדם. יש מקום אחר שהעצבות יכולה להביא בן אדם. בן אדם כשהוא בעצבות, הרי הרגשה של עצבות היא לא הרגשה נעימה. כשבן אדם בעצבות, מה הוא מחפש? הוא מחפש פורקן, מחפש תענוג, מחפש הנאה. כבן אדם בעצבות. לפצות, נכון. אז אחד מכור לשוקולד, זה ישר הולך לשוקולד. אמרת בגדים, אז זה בגדים. תאוות. כל אחד, לא משנה, כל אחד והפורקן שלו. העצבות, שימו לב, ככה או כך, העצבות בחסידות היא נקראת אסקופה הנדרסת. מה זה אסקופה הנדרסת? אסקופה זה מפתן הדלת, איפה שדורכים. היא בעצם המפתח, היא המפתן לכל התופעות השליליות. כי מהעצבות אפשר להגיע למקומות מאוד מאוד נמוכים. ולכן בא יצר הרע באצטלה חסידית, או דתית, או חרדית, אוהב, דואג, הוא מתחיל להגיד לך, לגעת לך בנקודות הרגישות. תראה מה עשית, לא התנהגת בסדר, מה המטרה שלו בסופו של דבר? העצבות. וכמו שאומרים מה אומרים אצל חסידים? שהבעיה בעבירה זה לא העבירה כל כך כמו העצבות שבאה אחריה. כי עבירה, עשיתי עבירה, בסדר. יש דרך לטפל בזה, וזה צריך טיפול, לא אומרים שלא. אבל עם זה אני יכול להתמודד. עם העצבות שבאה אחריה, מפה זה כבר מדרון חלקלק. ולכן, אומר הרבי, כשאתה נמצא באמצע העבודה, אם זה באמצע עבודת השם, זה ברור שאין מקום לעצבות, תעבדו את השם בשמחה. אבל גם כאשר אתה נמצא באמצע סתם, באמצע העבודה, באמצע עסקים, באמצע, לא משנה מה, ופתאום עולה לך רגש של עצבות, תשים לב מאיפה הרגש הזה מגיע. ואיך שמים לב? סליחה? איך שמים לב? איך זה מה? איך שמים לב? אומר הרבי, כבר הזכרנו את זה בשיעור לא האחרון, אחד לפניו. דיברנו על המושג עצבות אמיתית. זוכרות מה הייתה ההגדרה של שמחה אמיתית ועצבות אמיתית? מה היה? עצבות אמיתית, אמרנו, זה הרגשה, אם אתם זוכרות, אנחנו נחזור על זה בקצרה. דיברנו על הפסוק, בכל עצב יהיה מותר, ששלמה המלך אומר. אומר, מה היתרון שקיים בעצב? העצב הוא המפתח לשמחה אמיתית. איך עצבות הוא מפתח לשמחה? אז דיברנו שיש מצב שבו הלב אטום, הלב מוקף כביכול באיזושהי חומה שלא נותנת לנפש להתגלות. שמחה אמיתית היא שמחה הנובעת מקרבת השם. כשהלב שלי אטום, אני לא יכול להרגיש קרבת השם. יש כביכול חציצה ביני לבין הבורא יתברך. מה אני צריך לעשות? אני צריך לשבור את המחיצה. איך אני שובר את המחיצה? בעזרת העצב. העצב עוזר לי לפרק את אותה חומה שנבנית מסביב לנפש ומונעת ממני להגיע לשמחה אמיתית. שמחה אמיתית היא שמחה הנובעת מקרבת השם. עצבות אמיתית היא עצבות שמגיעה כתוצאה מהרגשה של ריחוק מהקדוש ברוך הוא. מתי אני מרגיש שהתרחקתי מהקדוש ברוך הוא? העצבות זה כבר פרק ב'. הפרק הראשון זה קודם כל להרגיש אהבה לקדוש ברוך הוא. סליחה. לא, זה כשזה נתקע לך הכל ואז אתה לא יכול להוציא אותו. כאילו אתה לא יכול לדבר ואתה לא יכול לדבר.
יש פה טישו הרבה, כדי שתוציא. סליחה. זה לא... בדיוק. אולי כדאי לשנות את המיקום, שלא שהוא יושב במזגן. לא, המזגן הולך לשם, זה אחרי אליי. כן? כדי להגיע לעצבות אמיתית, כדי שאני באמת יצליח לחוש את הריחוק מהקדוש ברוך הוא, אני חייב קודם כל לפתח מערכת יחסים עם הקדוש ברוך הוא. אם אין לי איתו שום מערכת יחסים, אין שום רלוונטיות להרגשה של הריחוק ממנו. איך המערכת יחסים עם הקדוש ברוך הוא בנויה? אז אנחנו כבר למדנו טניה ואנחנו יודעים. תודה רבה. המערכת יחסים שלנו עם הקדוש ברוך הוא מבוססת על שני רגשות עיקריים, אהבה להשם ויראה מהשם. הרגש של האהבה, של הרצון להתקרב אליו, והיראה זה החשש, חס ושלום, להתנתק ממנו. זה שני רגשות שהולכים ביחד. כשאני אוהב מישהו, אני גם לא רוצה להתנתק ממנו. כאשר קיימת בקרבי באמת אהבה להשם, וקיימת יראה מהשם, אני יכול לדעת שאז העצבות, מכך שפגעתי במערכת יחסים עם הקדוש ברוך הוא, היא באמת עצבות אמיתית. אם לפני העצבות הזאת לא קדם שום דבר של אהבה להשם, שום דבר של יראה מהשם, סימן שהעצבות הזאת, היא עצבות שקרית, היא לא עצבות אמיתית. וממילא זו ההוכחה שהעצבות הזאת הגיעה מהיצר הרע, והכוונה שלו באותה עצבות היא כדי להפיל אותנו. ולכן זה דבר מאוד מאוד חשוב, שאנחנו חייבים לזכור אותו ולשים אותו לנגד עינינו תמיד. שהרגשות האלה, אם הם באים ספונטנית, כמו שאמרת בהתחלה, וזה נכון, אם זה בא ספונטני, זה לא מגיע מצד הקדושה. ספונטני, זה מגיע בהכרח מהיצר הרע. היום זה הכל ככה. זורם, כולם ספונטניים. השאלה אם אחרי מעשה רע, אם אתה לא זורם, אז לא זורמת, זה לא... שאתה יודע שעברת עבירה וזה עולה לך, השאלה אם זה נקרא ספונטני, או שזה נקרא בעקבות... האדמו"ר הזקן אומר פה, והוא מעריך באיגרת התשובה בפרק ז'. מתנצל, סליחה. האדמו"ר הזקן מזכיר פה, הוא מזכיר שלושה תנאים. הוא מזכיר שלושה תנאים כדי שהעצבות תהיה עצבות אמיתית. הוא כותב קודם כל קביעות עיתים. אתה צריך לקבוע זמן. זה לא יכול להיות ספונטני. אתה שולט, אתה זה שקובע את הזמן. זה לא כשבא לך, זה לא כשבא לו, אתה קובע את הזמן. קביעות עיתים זה התנאי הראשון. לא. להתבונן בגדולתו של הקדוש ברוך הוא, כדי לעורר עצבות אמיתית על החטאים. אבל אז אתה גם תוכן זמן, כמה זמן אתה בעצבות? לא. תכף נראה את התהליך. אבל דבר ראשון צריך קביעות עיתים, צריך לקבוע על איזה זמן. מתי הזמן? אומר האדמו"ר הזקן, יש שעת הכושר, יש זמן מוכשר לזה. מתי זה שעת הכושר? דיברנו על זה כבר גם בעבר. תיקון חצות. תיקון חצות זה זמן מיוחד, שבזמן הזה השערים של השמיים מאפשרים לעשות את החשבון נפש הזה. וכבר הזכרנו את זה בעבר, נחזור על זה בקצרה. היום אנחנו לא עושים תיקון חצות, ככה מקובל, אבל את העבודה הזאת של חשבון הנפש אנחנו עושים בקריאת שמע שעל המיטה. מי שהייתה פה בשבת למדנו את המאמר של הרבי הקודם באריכות, שהוא דיבר מאוד מאוד באריכות על העניין הזה של קריאת שמע שעל המיטה, שזה ויהי ערב ויהי בוקר, היום מתחיל מהלילה. איך שהולכים לישון, ככה קמים בבוקר. ולכן לפני שהולכים לישון, זה זמן לעצור ולעשות חשבון מה היה ומה לא היה. כדי שהחשבון יהיה נכון, חייבים להקדים לזה התבוננות בגדולתו של הקדוש ברוך הוא. אילולי התבוננות בגדולתו של הקדוש ברוך הוא, אין לחשבון הזה שום משמעות.
גירוש. זה עצמות של יצר הדת. כן. אז מה אני צריכה לעשות? לחשוב, לראות את האהבה לדעת, לראות את הדברים החיוביים. לא, אבל למה אתה אוהב להתקרב לצער? זה קורה לך, אתה לא עצמות ספונטנית שאתה הלכת ברחוב הזה, זה עדיין, זו בחירה של מחשבה. אמפתיה זה משהו אחר, אמפתיה זה לא עצבות. אמפתיה זה רגש חשוב ומבורך, זה רחמים, זה לא עצבות, זה משהו אחר. רחמים זה דבר אחד, עצבות זה משהו אחר. עצבות אמרנו, עצבות זה מידה עוצבת, זה שקיעה, זה דכדוך, זה ייאוש, זה משהו אחר. אין לזה מקום. קראתי בדיוק השבוע, קראתי סיפור מדהים על... סיפור לא אנושי לגמרי, על חסיד, קראו לו צבי הירש גנזבורג, שהיה חי בשכונה אצל הרבי בקראון הייטס, ואשתו נפטרה לא עלינו ביום השני של חול המועד סוכות. היא נפטרה כשהיא הייתה בגיל 40, הוא היה בן 42, השאירה לו 5 יתומים לא עלינו. והסדר שהרבי הנהיג זה שבכל אחד מהחגים הולכים לבתי כנסת בסביבה הקרובה או הרחוקה כדי לשמח יהודים. יש בתי כנסת שקצת סגנים, עייפים, מגיע כוח צעיר, רענן, משמח אותם. ואותו חסיד יצא עם 5 הילדים שלו בשמחת תורה, זה עדיין שבוע לפטירה של אשתו עוד לא עבר, יצא עם הילדים שלו כדי לשמח יהודים ושמח בצורה לא רגילה. אלה שבבית הכנסת שאמרו להם, קלטו את הסיטואציה כי כולם היו בשוק, אז זה כל כך שימח אותם שהייתה שם שמחה אינסופית. ואז אחרי השמחה חזרו ל-770, הרבי התוועד בליל שמחת תורה, והוא, אותו חסיד, הוא היה מתחיל אצל הרבי את הניגונים. ואז הרבי אמר לו, הרבי סימן לו להתחיל ניגון, והוא התחיל ניגון ברוסית, שהמילים שלו זה גם ממים לא נראתה וגם באש נלך, משהו כזה, כאילו שבקיצור אין מעצורים, כאילו יש דרך והולכים איתה עד הסוף. אני לא יודע, את הניגון ברוסית, והרבי הסתכל עליו במבט רציני, כאילו זה סיטואציה של מי שרק חושב עליה יכול לבכות ממנה, ופתאום הרבי פשוט כאילו נעמד בתנופה מהכיסא, דחף את הכיסא אחורה, והתחיל לעודד בשתי ידיים את השיר בצורה לא רגילה, כאילו הרבי נזדהה עם החסיד בהזדהות מוחלטת. והסיום של הסיפור זה ש20 שנה אחרי זה התקשר מישהו אל אותו חב"דניק, והוא אמר לו, אני הייתי בבית כנסת לפני 20 שנה, והרושם של אותו מאורע לא נמחה ממני. אני עשיתי חיל בעסקים והרווחתי הרבה כסף, ואני רוצה להעביר תרומה מאוד גדולה למוסדות של חב"ד. זה על אנושי. אי אפשר להבין את זה, אי אפשר להבין בשכל אנושי, בן אדם שאשתו נפטרה, השאירה לו 5 ילדים בשבעה, זה על אנושי, אבל כשהם מחוברים לקדוש ברוך הוא, אז כנראה שיש כוחות אחרים. אני חושבת שזה עצוב שקורה כזה דבר עצוב. זה ממש עצוב. נכון. איך אדם יכול, כאילו, יש כאילו עניין שאדם שבעה, הוא חושב את זה לא בחג, לא בחג. בסדר, אז זה נדחה לאחרי החג. אבל בחג אין אבלות, בחג אין עצב. זה ביטול. לא, בחג אין עצב. בחג אין עצב. בחג אסור להיות עצובים. אני אומר, אני ציינתי את זה שבחג עצמו הבן אדם הצליח להתעלות מעצמו. בגלל הציווי האלוקי של ושמחת בחגיך, הוא הצליח להתעלות מעצמו. יש סיפור... הרב חנזי, שהוא נפטר, אז הבת שלו סיפרה לי שלי, כן, נכון. אז היא סיפרה שהוא נפטר בשבת, והיא אומרת, היא זכרה שאבא שלה אמר לה שהוא הודיע לה שהוא... והוא אמר לה שהוא מבקש ממש לא לבכות ולא להצטער. בשבת. והמשיכו את השבת כרגיל, הגופה בבית, וכאילו... זה על אנושי, אבל זה ציווי אלוקי. בכל מקרה, בואו נחזור לענייננו. איפה היינו? אני כבר... כמה עכשיו אני... אז אמרנו שכדי לעורר עצבות, דיברנו על הקריאת שמע של המיטה, שעצבות אמיתית היא באה כתוצאה מהתבוננות בגדולתו של הקדוש ברוך הוא. כשאני מכיר את הגדולה של הקדוש ברוך הוא, אני יכול להרגיש כמה חמור כשפגעתי במערכת יחסים איתו.
ואז העצבות הזאת, היא באמת עצבות כזאת, לימור זאת תשובה למה שאת שאלת, זו עצבות שהיא מעוררת לשמחה. כמו שהרבי אומר בפרק, תכף נראה, שבן אדם מסיים את העצבות הזאת, הוא צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא סלח לו, נגמר הסיפור. אין מה לחזור לזה שוב ושוב. הקדוש ברוך הוא סלח לו. והיות שהקדוש ברוך הוא סלח לו, אז עכשיו זה רק שמחה. זו עצבות שהיא מביאה לשמחה. היא לא סותרת לשמחה. בואו נראה בפנים. אנחנו בעמוד למד ג' שורה הרביעית מלמטה. היה שישרה של מכוניות. אפשר לחבות. עמוד למד ג' בשורה הרביעית מלמטה. אך העצבות ממילי דשמיא, העצבות מדברי שמיים, עניינים רוחניים. יש? עמוד 66? הצד השני של 60. למטה. אך העצבות ממילי דשמיא, צריך להשית עצות בנפשו. בן אדם צריך למצוא עצות בנפש שלו, להיפטר ממנו. להתפטר. פיטורים. להוציא אותה, אין לה מקום אצלנו. אין צריך לומר בשעת עבודה, שאז בשעת עבודת השם, שצריך לעבוד השם בשמחה ובטוב לבב, אלא אפילו מישהו בעל עסקים בדרך ארץ, בן אדם מתנהל בחיי היום יום שלו. אם נופל לו עצב ודאגה ממילי דשמיא בשעת עסקיו, זוכרות מה ההבדל בין עצב לבין דאגה? דאגה זה העתיד. יפה. ועצב? עצב זה על העבר ודאגה זה לעתיד. בשעת עסקיו, בידוע שהוא תחבולת היצר. שימו לב, חד משמעית, יש לזה רק מקור אחד, היצר הרע. ולמה? כדי להפילו אחר כך בתאוות חס ושלום כנודע. העצבות היא המפתח כדי להפיל את הבן אדם בתאוות. שאם לא כן, אם לא זו הייתה הסיבה, יכול לבוא בן אדם ולהגיד רק רגע, אולי זו עצבות אמיתית. מאין באה לו עצבות אמיתית? מחמת אהבת השם או יראתו באמצע עסקיו? חשבת על הקדוש ברוך הוא, שפתאום התעוררה בך תחושה של עצבות מהריחוק ממנו? הרי היית עסוק בדברים אחרים, מאיפה זה בא לך? אלא בהכרח שזה באמת בא מהיצר הרע. והנה, בין שנפלה לו העצבות בשעת עבודה בתלמוד תורה ובתפילה, ובין שנפלה לו שלא בשעת עבודה, זאת ישים אל ליבו. תזכור את זה. כי אין הזמן גרמה כעת לעצבות אמיתית, אפילו לדאגת עוונות חמורים חס ושלום. לא זה הזמן. אפילו העבירות הכי חמורות, זה לא הזמן המתאים. רק. מתי הוא כן הזמן המתאים? לזאת צריך. קביעות עיתים, כמו שאמרנו, אתה קובע לזה זמן. ושעת הכושר, הזמן צריך להיות זמן מתאים, כמו שאמרנו, הזמן לפני השינה, קריאת שמע שעל המיטה. ביישוב הדעת, זה לא משהו שאפשר לעשות אותו על רגל אחת. זה צריך להתיישב, צריך לקחת לפנות בשביל זה זמן. להתבונן בגדולת השם אשר חטא לו. קודם כל לחשוב על הקדוש ברוך הוא, מי זה שמולו אני מתנהל, על מי מדובר. כדי שעל ידי זה יהיה ליבו נשבר באמת במרירות אמיתית. הוא כמובן את זו במקום אחר, שזה באיגרת התשובה, ששם אדמו"ר הזקן מדבר שהזמן לזה, זה הזמן של תיקון חצות. וכמו שהרבי מדגיש הרבה פעמים, חשבון נפש הוא מאוד חשוב. בעל עסק, בן אדם שיש לו חנות, והוא לא עוצר אחת לכמה זמן לעשות חשבון מה ההכנסות ומה ההוצאות, יהיה לו בעיה בניהול של העסק. אבל מצד שני, תראו לעצמכם, בעל עסק, שכל פעם שמישהו בא לקנות סחורה, הוא רואה שלט על הדלת, עכשיו ספירת מלאי. הוא גם לא יתקדם. זאת אומרת, חשבון נפש הוא דבר חיוני, קריטי, חשוב לעבודה, אבל במינון הנכון. אז באמת שכל ערב לפני השינה צריך לעשות חשבון נפש כללי. איך היה היום ואיך הוא היה צריך להיות. לפני שבת, יום חמישי בלילה, קצת יותר מזה. ערב ראש חודש זה על כל החודש, וחודש אלול זה על כל השנה. אבל הרבי אומר על רבי יוחנן בן זכאי, דבר מדהים. רבי יוחנן בן זכאי כתוב שלפני שהוא נפטר, הוא אמר לתלמידים שלו,
אמר להם, איני יודע באיזה דרך מוליכין אותי. הוא בכה. שאלו אותו, למה אתה בוכה? אמר, אני לא יודע באיזה דרך מוליכין אותי, אם לגן עדן, אם לגיהינום. שואל הרבי, רבי יוחנן בן זכאי, שכתוב שהוא לא הלך 400 בלי תורה ובלי תפילין, הוא לא יודע אם הוא הולך לגן עדן או לגיהינום? אומר הרבי, רבי יוחנן בן זכאי היה כל כך עסוק כל החיים בלעשות, שלא היה לו זמן לעצור ולחשוב, אני בגן עדן או אני בגיהינום. כי את הרגע הזה הוא יכול לנצל לעשייה. לפני שהוא נפטר, עכשיו צריך לעשות חשבון, אז הוא אומר רק רגע, אני לא יודע בכלל איפה אני, במאזן. כי באמת שעיקר העבודה זה פשוט לעשות, לפעול, זה מה שהרב אומר, ואברהם זקן בא בימים. הימים זה הלבושים, כל הימים, כל הרגעים, כל השעות, כל הדקות, הכל מלא, הכל יש בתוכו תוכן. וחשבון נפש צריך להשתמש בו כשבאמת הוא נצרך, כמו שאמרנו, זה כמו תרופה, שלפעמים צריך להשתמש בתרופה, אבל זה תרופה, בן אדם בריא לא צריך את זה. ושם נתבהר גם כן, כי מיד אחר שנשבר ליבו בעיתים קבועים ההם, אז יסיר העצב מליבו לגמרי, ויאמין אמונה שלמה, כי השם העביר חטאתו ורב לסלוח. מה זה רב לסלוח? אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא רב לסלוח. מה זה רב לסלוח? בן אדם, מישהו פוגע בי, מבקש סליחה, אני סולח לו. פעם שנייה, אני סולח לו. פעם שלישית, אני אומר לו, חלאס, מספיק. הקדוש ברוך הוא רב לסלוח. אצל הקדוש ברוך הוא הפעם הראשונה והפעם האלף זה אותו דבר, ולכן בן אדם צריך לדעת, כשהוא עשה תשובה אמיתית, הקדוש ברוך הוא סלח לו. וזו, השמחה הזאת שבאה אחרי העצב, זו השמחה האמיתית בהשם, הבאה אחר העצב כאן נזכר לעיל. אז אולי לפעמים גם הקדוש ברוך הוא רוצה שתעשה את העבירה הזאת. על מנת... את אומרת דבר עמוק מאוד, אני ממש במילה, כי זה נושא רחב. הרבי אומר ככה, הרבי אומר שעבירה היא הפך רצונו של השם. אי אפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה עבירה. אבל גם בעבירה יש כוונה אלוקית. והכוונה זה התשובה שבאה אחרי העבירה. לא שהעבירה גוררת עבירה. לא. כן, אם זה עבירה שהיא חד פעמית ואחריה אתה עושה תשובה, אז כנראה שהיית צריך להגיע לעבירה הזאת. אבל אם זה עבירה שגוררת עבירה, אז אין בזה שום עניין. כל עבירה יש בה כוונה אלוקית כדי להביא את הבן אדם למקום יותר גבוה. זאת אומרת שכשאנחנו נופלים, אנחנו בעצם צריכים להבין שיש לנו פה הזדמנות לצמיחה, במקום להתמוטט מזה. בעצם היא לא נפילה, היא התקדמות. אם אנחנו מתעלים אותה נכון, מתברר בדיעבד שזה היה עלייה. לילה טוב לכולם. לילה טוב, תודה.